מה שמופיע כאן בסרטון בנוי על תובנות שיש לי ברגע זה. אם זאת אני שומר לעצמי את הזכות לשנות מתובנותיי בכל עת, ובמידה בעשה זאת אני עלול למחוק, לערוך או להחליף תכנים בערוץ. אז קחו בחשבון את הדברים הללו, הסרטון הזה בעירבון מוגבל. שלום חברים, היום אנחנו הולכים לברר מאיפה מגיעים לנו הרעיונות. בטח נזכרתם פעם בסיטואציה שבאתם לכתוב מאמר, ואתם יושבים ומחכים. אני בבעיה. אתם מחכים ושואלים, מה אני אכתוב? מה אני אגיד? לפני פגישה חשובה, מה אני אגיד שם? אז יש אנשים שהם מודעים לעצמם, והם ממש מריצים שאלה בראש, ואחר כך מקבלים רעיונות. ויש כאלה בתודעה יותר נמוכה, שהם פשוט באים לכתוב, והוא מחכה. מצפה שהרעיון הזה יתנו לו בשום מקום. בלי לשאול שאלות, בלי... יש רמות של מודעות. אבל המכנה המשותף להכל הוא, שיש לי חוויה שאומרת לי, אתה לא יודע הכל. אתה צריך לחכות שמשהו שכן יודע יענה לך. או שאתה פונה אליו בשאלה ואז הוא עונה לך, או שאתה ממתין, אני בבעיה, אני ממתין לתשובה, אתה מצפה שהוא להבין לבד, היי, תן לי רעיון, והוא בכוונה לא נותן בזמן, הוא מנצח לך, תחכה, תחכה, שתבין, אתה לא יודע הכל. זה מדהים. יש לנו קשר עם תת מודע, יש לנו קשר עם אלגוריתם, יש לנו קשר עם מקור רעיונות, מקור רעיונות שבורא לנו רעיונות, הוא בורא לנו רעיונות, זאת אומרת לא ידעתי והוא פתאום מגלה לי, נותן לי רעיונות מה לעשות, מה לדבר, מה לכתוב, איך לדבר, להציג את הדברים. אז אם עד עכשיו הייתם אתאיסטים שאומרים אין בורא לעולם, פתאום אתם מתחילים לקבל מושגים, היי, רגע, מקור הרעיונות שלי, האלגוריתם הזה, הוא בורא לי רעיונות, גם אם הוא שוכן בתוכי, אני לא חלק ממנו, הוא תופס לי מקום אולי איפשהו פה, אבל הוא עצמאי, הוא אוטונומי, אני תלוי בו, אני צריך לשאול אותו שאלות על מנת שהוא יענה לי. הוא מקבל מידע, מפענח אותו, וממציא רעיונות חדשים, על סמך ידע קודם שהיה לי. למשל, בא בן אדם, ואומר, מה זה אנשים חורשים את האדמה? זה עבודה סזיפית. ואז הם זורעים בפנים זרעים, ואז הם משקים אותם במים. זה עבודה מאוד סזיפית ומציקה וקשה ו... מה דעתך? לחפש דרך יותר נעימה, יותר טובה, יותר טבעית. על מנת להגיע לתובנות חדשות, אני צריך להיעזר בעובדות שידועות כבר. אני יודע שהאדמה נהיית גמישה בחורף. יורד גשם, האדמה נהיית גמישה. בקיץ שהאדמה יבשה היא קשה. ואז אני אומר, אוקיי, אם אני אדחף את הזרע בחורף שהאדמה גמישה, חוסך לי את החרישה. כל הרעיונות שלנו, רעיון חדש, לדחוף זרע באדמה כשהיא גמישה, בעונה שלה, זה רעיון שהוא נשמח על ידי קודם, אני רואה גשם, אני מבין, האדמה גמישה. כל הרעיונות שבאים לנו הם נשמח על ידי קודם, אבל עדיין מדובר בתחום שבורא לי הקשרים חדשים, בורא לי רעיונות חדשים שלא היו לי אותם לפני כן. אז הנה יש לנו קשר עם בורא. או למשל, הזמן. מה הזמן עושה? איך אני יודע שיש זמן בכלל? אני יודע שלוקח לי זמן להגיע מכאן לכאן. אני צריך להמתין על מנת שזה יגיע מכאן לכאן. אני רואה את השמש, היא מתחילה פה, בערב היא מגיעה לשם, לוקח לי זמן להגיע לשם. פתאום אנחנו מקבלים מושג זמן. והזמן הזה, מה הוא עושה? הוא בורא לי, זאת אומרת, הוא מאפשר לי לעשות פעולות. הוא מאפשר לי להגיע מכאן לכאן, הוא מאפשר לי להביא את הלכת, לדבר, הוא מאפשר לי לחשוב, להתפתח, מאפשר לצמחים להתפתח. הזמן בורא אפשרויות. פתאום התחום של בורא, שעד היום היה נתפס לנו כמשהו נפטר, בקבלה חושית, אנחנו מצליחים לתפוס אותו דרך החושים שלנו. הוא כבר לא כזה נפטר. אז מצד אחד הבורא הזה אולי
לא כמו שמציגים אותו בדתות הפרימיטיביות, אלה שהעבירו מאחד לשני, מאחד לשני, ופלפלו פלפוני סרק מאחד לשני במקום להתפעל מהטבע שסביבם. אולי הבורא הוא לא כמו שהציגו אותו עד היום, אבל בורא שבורא אפשרויות, בורא שבורא רעיונות, שוב פעם, הוא בורא לאפשרויות, הבורא הזה קיים. ואז אני שואל, האם גם ליקום יש בורא, או רק לי, כבני אדם, יש לנו בורא? בורא לרעיונות, בורא לצמחים, יש לנו זמן. הזמן שברא אפשרויות, האם היקום תמיד היה? תמיד היה יקום? מאז ראשית הזמן היה יקום? זמן, קשה לי לתפוס שיש לו נקודת התחלה לזמן. אתם יכולים לתפוס את זה? מאיפה זמן צץ? אם הוא לא היה מאז ומעולם, מאיפה הוא צץ? הזמן מאפשר לחשוב, מאפשר להתפתח, מאפשר לתכנן, מאפשר לנוע במרחב, מאפשר הכל. יכול להיות משהו לפני הזמן? יכול להיות שהיה נקודה שלא היה זמן ופתאום צץ זמן? זה פשוט לוגית לא אפשרי. חוק לא יכול להיווצר, כי לוקח זמן להיווצר. שום דבר לא יכול לקרות בלי זמן. ולכן מוכרח להיות שהזמן הוא הבורא העתיק ביותר. הוא היכולת המאפיין של בורא העתיק ביותר. אפשר להסתכל על זה מנקודה שנייה ולהגיד שכיוון שאני רואה שיש פה משהו, אני חייב לנסות לתפוס את ההתחלה שלו, וההתחלה היא שיש חוק שמגדיר מה נכון להיות. ואם החוק הזה יגדיר שנכון להיות כלום, סתם, בשביל התרגיל המחשבתי, נגיד שהחוק יגדיר שנכון להיות כלום, עדיין החוק בעצמו יהיה קיים. הוא צריך להגדיר מה זה כלום. חלל שמכיל כלום. חייב להיות מוגדר שם או משהו. זאת אומרת שהחוק שמגדיר נכון להיות כלום, או נכון להיות משהו, הוא בעצמו חייב להיות תמיד. זאת אומרת, תמיד מוכרח להיות חוק שמגדיר מה נכון להיות. כלום לא יכול להיות בפועל. אין דבר כזה כלום. אפילו המושג כלום צריך להיות מוגדר. מה זה כלום? אז בפועל אין דבר כזה כלום, אבל זה תרגיל מחשבתי. זאת אומרת, יש שתי דרכים לתפוס שהבורא הוא מחויב המציאות, ובלעדיו, אם היה נקודה שהוא לא היה קיים, היא הייתה ממשיכה לנצח, ולא היה קורה כלום. וכיוון שפיזית כלום גם הוא מוגדר, יש חוק שמגדיר אותו, לכן מוכרח להיות שאפילו הכלום הזה מוגדר בחוק, החוק חייב להיות קיים. זאת אומרת, הבורא, אין מציאות שאין בורא לעולם. אין מציאות שאין בורא לחוקים, אין מציאות שאין בורא לאפשרויות, בוא נקרא לי לכך. אין מציאות בלי זמן. עכשיו, למה קבוע שכל אורגניזם נולד כתוצאה מאורגניזמים דומים לו שהיו לפניו? עץ תפוחים מניב עצי תפוחים. בני אדם מולידים בני אדם. למה? למה יש חוק כזה שאני צריך להבין, כל הזמן יש המשכיות לדורותם, יש המשכיות לדורותם, הם דומים אחד לשני, הם דומים אחד לשני, הם דומים אחד לשני. לכאורה זה מבלבל, כי אני אומר, אם לזמן אין לו התחלה, הוא תמיד היה מאז ומעולם, אז אמנם הזמן תמיד היה, אבל היו התפתחויות בתוך הזמן. דברים השתנו, דברים קיבלו צורה, דברים קיבלו היגיון, דברים קיבלו המשכיות, קיבלו רצף. יכול להיות שבעבר הזמן לא היה מתמשך, הוא היה קטעים, כמו שאתם רואים את הסרטון הזה, לפעמים אני קוטע קטעים, ופתאום רואים את היד שלי קופצת ממקום למקום, פתאום אני מתחיל מפה, מתחיל משם. הזמן יכול להיות שהוא היה בקטעים לא מתמשכים, ובאיזשהו שלב הזמן הגיע למצב שהוא מתמשך ורציף, ואם אני לא יודע אז אני ממתין, ועד שאני מקבל רעיונות ואני חושב, ונהיה המשכיות בזמן. אז יכול להיות שהזמן בהתחלה הוא היה קטעים קטעים, זמן פרימיטיבי, ועם הזמן הוא נהיה מפותח יותר, רציף יותר ודברים כאלו. בכל מקרה מה שברור שהזמן תמיד היה,
והכי הרבה דברים התפתחו בתוך הזמן. אז בואו נמשיך. למה אני צריך לצפות שיש התחלה לעולם הזה? לחיות כאן יש התחלה. מי היה לפני הזוגות הראשונים שהולידו לעולם קושים והולידו חומים, שחורים, לבנים, צהובים, כל מיני צבעים? מי היה הראשון? הראשונים, הזוגות הראשונים. מאיפה הם באו? למה אני חייב לצפות שיש התחלה פה ליקום הזה? לעצים, אני רואה עץ, קדם לו עץ ואדמה. עץ ואדמה, עץ ואדמה. מי קדם לעצים הראשונים? לאדמה הראשונה, מי קדם להם? לחלקת אדמה הראשונה. מי קדם להם? למה אני חייב לתפוס שהיה בכלל נקודת התחלה? למה הוא לא קבע שאנשים נבראים פתאום? אתה הולך ברחוב, פתאום רואה בן אדם. משום מקום. מסתכל פה, פתאום צץ עץ. משום מקום, בלי קשר. למה הוא קבע את זה? שיש קשר. אחד נולד מהשני, נולד מהשני. זה שאלה לסרטון הבא. מה למדנו בסרטון הזה? יש בורא לעולם, יש בורא לי עצמי, הוא תדמית של הבורא, הוא דומה לבורא בכך שגם הוא מאפשר לי, הוא בורא לי רעיונות, כמו בן של הבורא. הוא בן, כמו בן של הבורא. לבורא יש בנים, ואני בעצמי לא יכול לברוא. זה דבר שחשוב לדעת אותו. יש לי קשר עם אלגוריתם, עם תת מודע, שמסוגל לברוא לי רעיונות, וחשוב לתפוס שאני לא הבורא בעצמי, כי אם זה לא היה חשוב לתפוס ככה, לא הייתי צריך לנהל שיחות פה בפנים, לא הייתי צריך את הקול שלי ואת הקול פנימי כזה, לא הייתי צריך להתדיין פה בפנים, מה אני אגיד, מה אני אכתוב, מה אני עושה, לא הייתי צריך את זה, הייתי יודע הכל, כל הזמן זרם של מידע רציף, הייתם שומעים אותי מדבר ברצף, לא מפסיק, לא זה. אבל זה לא כך. חשוב שאני יודע שאני לא הבורא, ואני צריך לבקש רשות מהבורא, לקבל רעיונות, ולעשות פה בפועל. אז בסרטונים הבאים אנחנו ננסה לברר למה כל כך היה חשוב לבורא, בזמן שבורא אפשרויות, למה היה חשוב לו שאנחנו נתפוס שלעולם הזה ספציפית כן יש נקודת התחלה. כי אתה שואל, מאיפה בא האדם הראשון? כל החיות הראשונים. כל העצים הראשונים, הצמחים הראשונים, איפה הם באו? ואז זה מוביל אותך לנקודה שאומרת, זה קשור להתפתחות. אבל על כך נדבר בסרטון אחר. ביי. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!